שלום, ברוכים הבאים לסרט הריקוד של יום הולדת 61 של מינה אפרים. אתם החברים מצטרפים אלינו בקבוצה האחרונה, בפזמון השני. אנחנו נדגים עכשיו את התנועות שנעשה כולנו ביחד, נדגים אותם קודם ואחרי זה עם המוזיקה. אנחנו מתחילים ב4 צעדים קדימה, גוף נמוך, רגל ימין פותחת, שמאל אחריה, ימין שמאל, וידיים נוקשות באצבעות. 3, וימין, שמאל, ימין, שמאל. צעד ראשון. צעד שני, הידיים נפתחות ימינה, אחרי זה שמאל, ימין, שמאל, רגל ימינית פותחת. ימין, למטה, שמאל, למטה, ימין, למטה, שמאל, למטה. עכשיו אנחנו נעשה את השימי, שזה לנענע את הכתפיים, קדימה ואחורה, רגל ימין וידיים קדימה. קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, וסיבוב לימין, מחיית כף, סיבוב לשמאל, מחיית כף. ימין, 2, 3, שמאל, 3 וחייה. 4 צעדים אחורה, יד ימין ושמאל, רודפות אחת אחרי השנייה. ימין, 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 שמאל, ימין, שמאל. ועכשיו כולם ביחד מסתובבים ומנענעים את הטוסיק ל4 ספירות. 3, 4, חוזרים ותנועת הג'ון טרבולטה. גם ימין, שמאל, ימין, שמאל. בשלב הזה, יש לנו עוד משהו? נפתחות הידיים בצד ימין וקדימה, אחורה, קדימה, אחורה. ואז אנחנו מתחילים בדיוק לכיוון שהגענו אליו. עשינו הכל מההתחלה, נעשה את זה עכשיו עם המוזיקה. בבקשה.